בוקר טוב לכולם. זוהר הקדוש פרשת וירא, אות ע"ו. מאמר ו' מי יעלה בהר השם. רבי אבא פתח ואמר, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. בואו ראה, כל בני העולם אינם רואים על מה הם נמצאים בעולם. כלומר שאינם מסתכלים לדעת לאיזו מטרה הם חיים בעולם. הידיעה הזאת היא ידיעה חשובה ביותר. אם האדם היה ממוקד בכל רגע ורגע על המטרה שלו בעולם, אז הוא היה מאוד מאוד ממוקד, ממקד את עצמו, את המעשים, את הדיבורים, את המחשבות שלו. והימים הולכים מבלי לשוב. יום רודף יום, והנה שוב שבת, ושוב ראש חודש, ועוד מעט תוקעים בשופר, וכו'. וכל אלו הימים שבני אדם חיים בהם בעולם הזה, עולים ועומדים לפני הקדוש ברוך הוא, כי כולם נבראו, ויש להם מציאות ממשית. ומאין לנו שנבראו? כי כתוב ימים יוצרו, מלשון יצירה. בדרך כלל הוא מפרש שהימים זה הספירות. הספירות שייכות לנשמת האדם. אז כאילו יש כאן איזה סדר מסוים של ספירות ששייכות לאדם, והימים הולכים מבלי לשוב. זאת אומרת, יש לאדם את הבחירה כל יום לנצל את הספירה של הנשמה שלו. בכל יום ויום מתעוררת ספירה אחרת. יש ספירה של אמונה, ויש ספירה של זריזות, ויש ספירה של ענווה, ויש ספירה של חמלה. כל ספירה מאירה אור אלוקי בנושא אחר. והספירות מאירות ונעלמות, כמו היום הגשמי. יש לילה, מגיע היום, שמש שוקעת, מתחיל יום חדש. והיום הקודם, זיכרונו לברכה. וכך גם מבחינת הספירות של נשמתנו. עין זין, וכשמגיעים הימים להסתלק מעולם הזה, כולם קריבים לפני מלך העליון. זאת אומרת, מבחינת התודעה של האדם, כל הימים באים להתחבר למלך העליון, למשפיע, לרצון להיטיב לנבראיו. וזהו שכתוב ויקרבו ימי דוד למות. אז הדגש מתחת למילה ימי. ויקרבו ימי ישראל למות. כלומר, שאדם
מצהיר על חדלות פירעון. כשהוא מצהיר על חדלות, אז כל הימים שלו עולים לפני המלך העליון. הכוונה מבחינה תודעתית, זוהי תופעה ידועה. שאדם נפטר מן העולם, אנשים שחוו מוות קליני, אז רבים מהם מספרים שהם רואים את הימים שלהם כמו במין סרט, והכל עובר בצורה מהירה. הם רואים את הימים, את התרחישים, את ההחלטות, את השגיאות, זה הכל עובר בתוך התודעה. עין ח' כשאדם הוא בעולם הזה, אינו משגיח ואינו מסתכל למה הוא חי. זאת אומרת, הוא לא ממוקד במטרה, בשביל מה אני חי? הוא פשוט ממוקד יותר בפרטים. עכשיו צריך ללכת לעבודה, צריך לעשות עבודה מסוימת, אז הוא ממוקד בפרטים. אבל בשביל מה אני חי? בשביל מה אני עובד בכלל? כסף, בשביל מה אני צריך כסף? בשביל לאכול, בשביל מה לאכול? אלא כל יום ויום חשוב אצלו כאילו הוא הולך בריקנות. והנה כאשר הנשמה יוצאת מעולם הזה, אינה יודעת לאיזה דרך מעלים אותה. כי הדרך לעלות למעלה למקום שהערות נשמות העליונות מהירות שהוא הגן עדן, לא ניתן לכל הנשמות. זאת אומרת, רק אם אדם תיקן את עצמו בערכים של אהבת אלוקים ואדם, אז הנשמה שלו חובה מבחינה תודעתית את העדן העליון, כלומר את המציאות האלוקית שהיא אהבה אינסופית. מה החוק? החוק הוא, כמו שהוא ממשיך על עצמו בעולם הזה, כן נמשך את הנשמה ללכת לאחר שיצא ממנו, אז אותו דבר. כמו שהנהגת את עצמך פה, אז ככה גם לאחר הפטירה הנשמה ממשיכה. אז אם הנהגת את עצמך במין מסכת חיים שכולה סימני שאלה ותהיות, אז הנשמה ממשיכה בסבב של תהיות. ואם הנהגת את עצמך בדרך האמונה, אז הנשמה תמשיך בדרך האמונה. ככה הוא אומר. זה לא אוטומטית שכל הנשמות מגיעות לגן עדן, אלא אם כן היית בגן עדן בעולם הזה. אם חווית גן עדן בעולם הזה, אז ימשיך להיות גן עדן בעולם הבא. מה זה גן עדן בעולם הזה? שאדם חי מלא שמחה ותענוג. אז אם הוא חי פה בשמחה ותענוג, הוא ימשיך גם הלאה בשמחה ותענוג. זה החוק שהוא אומר פה. כמו שהוא ממשיך על עצמו בעולם הזה, ככה זה יימשך גם הלאה. במצבים הבאים ולאחר הפטירה. מי לא רוצה להיות בהנאה ותענוג? כולם רוצים להיות בהנאה ותענוג. אלא מה? הכוונה היא, האם באמת בעולם הזה אפשר להיות בהנאה ותענוג? למרות כל הכאבים ולמרות כל סימני השאלה? אז אם אדם הולך בדרך האמונה והדבקות, אז כן.
יכול להיות בכל תרחיש ובכל רגע שלו, בהנאה ותענוג. עין תת. בואו ראה, אם האדם נמשך אחר הקדוש ברוך הוא, והשתוקקותו אחריו בעולם הזה, זאת אומרת, האדם בעולם הזה כל הזמן מחפש את החיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה סוג של אדם נדיר, שלא מעניין אותו עם שום דבר, חוץ מהקדוש ברוך הוא. וגם כשהוא מתעסק עם התורה ועם המצוות, אז זה לא מעניין אותו הלבוש, אלא מעניין אותו הקדוש ברוך הוא. וגם השאלה היא מה הכמות ומה האיכות של ההשתוקקות לקדוש ברוך הוא. האם זה פעם בשעה, פעם ב3 שעות, פעם ב5 דקות? מה שיעור פעימות הלב שלו? לאחר כך, כשנפטר מעולם הזה, הוא נמשך גם כן אחר הקדוש ברוך הוא. ונותנים לו דרך לעלות למעלה למקום שהנשמות מהירות. דהיינו אחר אותה המשיכה שרצונו נמשך אחריה בכל יום בעולם הזה. אז הדבר הנפלא הזה, כשאדם מחפש את הבורא ואת הקשר עם הבורא, אז זה נשאר אצלו גם בעולם הבא. והקשר עם הבורא נשאר אצלו בנצחיות. עוד פי, אמר רבי אבא, יום אחד פגשתי עיר אחת, מאותם שהיו מבני קדם. כוונה מבחינה תודעתית הכל. עיר זה לשון התעוררות. ואמרו לי מאותה חוכמה שהיו יודעים מימי קדם. המילים האלו, ימי קדם, הכוונה לספירות עליונות. כמו שיש את המונח אדם קדמון. כלומר העולמות היותר עליונים נקראים קדמון, קדמונים. והם מכילים אורות אלוקיים מאוד גבוהים. ומאוד עלומים. ואמרו לי מאותה חוכמה שהיו יודעים מימי קדם. ומצאו ספרי החוכמה שלהם והגישו לי ספר אחד. ספר זה מלשון ספירה. הם הגישו לו ספירה אחת, אור אחד, מאותה חוכמה קדומה. פ"א, והיה כתוב בו, כי כאין מה שהרצון של אדם מכוון בו בעולם הזה, כן ממשיך עליו רוח מלמעלה, כאין אותה הרצון שנדבק בו. כי האור מאיר לפי הכלי, ואם האדם רוצה את הבורא, לפי כמות ואיכות שהוא רוצה, אז כך נמשך אליו. אם רצונו כיוון בדבר עליון קדוש, הוא ממשיך עליו אותו הדבר מלמעלה למטה אליו. מה אנחנו לומדים בכל הדברים האלה? אנחנו לומדים שאדם בעולם הזה צריך להתמקד. אדם בעולם הזה צריך להתמקד. מה שיותר להיות ממוקד במחשבות על הבורא, בחיפוש של הבורא.
הפסוק אומר, אין שכחה לפני כיסא כבודך. כך אומר הפסוק. מי שנמצא מבחינה תודעתית מחובר להשם יתברך, אז ממילא אין שכחה, אי אפשר לשכוח את הבורא. פ"ב, ואם רצונו הוא להידבק בסטרא אחרא, כלומר בתסמינים השונים של הרצון לקבל, באגו, בנהנתנות, ביצריות, בגאווה, וכיוון בו, הוא ממשיך אותו הדבר מלמעלה למטה אליו. והיו אומרים אותם חכמי קדם, שכדי להמשיך הדבר מלמעלה, עיקר הדבר תלוי בדיבור ובמעשה וברצון להידבק. בזה נמשך ממעלה למטה אותו הצד שנדבק בו. אם הוא נדבק בצד הקדושה, אז נשמה קדושה נדבקת בו. ואם הוא נדבק בצד השני, אז תובנות של הסטרא אחרא באות. רצונות כאלה באים. פ"ג, ומצאתי בו בספר כל אלו המעשים והעבודות של כוכבים ומזלות, והדברים שצריכים לעבודתם, ואיך צריך הרצון לכוון בהם כדי להמשיך אותם אצלם. ומה זה כוכבים ומזלות? בכל מדרגה יש 10 ספירות שמחולקות לג' ראשונות וז' תחתונות. בג' ראשונות נמצא אור גדול מאוד, וזה נקרא כוכבים. אור מאוד גדול, אלא מה? היות שהאור הזה הוא כל כך גדול, והוא לא ממש יכול להיות מושג על ידי תודעתנו, לכן זה נמשל לכוכבים שמנצנצים מרחוק. מזלות זה הזין תחתונות, ששם האור יותר נגיש, מזלות זה מלשון נזילה, כמו טפטוף, שזה כן מטפטף ויורד למטה יותר בזמינות. אז זה נקרא עובדי כוכבים ומזלות. בראשי תיבות קוראים לזה עקום. עין חף וו מם סופית. עובדי כוכבים ומזלות. ולפי הפשט זה נקרא עבודה זרה. עבודת אלילים. לפי הפשט. כוונה
שאדם רוצה לבסס את כל הקשר שלו עם הבורא וגם עם אנשים על אור, על מתיקות, על הרגשות חזקות, על קבלה. מה שאין כן דרך הקדושה היא לא מתבססת, לא על מזלות ולא על כוכבים, אלא על אמונה, אמונה למעלה מהדעת. זה ההבדל הגדול בין הקדושה לטומאה. הקדושה בנויה על כלים דהשפעה, על רצון להשפיע. אז לכן הדבר החזק ביותר בקדושה זה ללכת בנתינה, בחסד ובאמונה למעלה מהשכל. מה שאין כן עבודה זרה, אז משמעותה דווקא להרגיש דברים. כאילו כל ההתנהלות זה על ידי הרגשות. עוד פ"ד, כאין זה מי שרוצה להידבק למעלה ברוח הקודש, הנה במעשה ובדיבור, ולכוון באותו הדבר בכוונת הלב, תלוי הדבר. מעשה זה נפש, דיבור זה רוח, וכוונה זה נשמה. נפש, רוח ונשמה, 3 רמות של התמקדות, של חיוניות ואנרגיה, שיוכל להמשיך אליו מלמעלה, מהמאציל למטה, לנאצל, לתודעה שלו, ולהידבק בדבר. פ"ה, והיו אומרים אותם חכמי קדם, במה שהאדם נמשך בעולם הזה, כן מושכים אותו כשיוצא מהעולם הזה. ובמה שנדבק ונמשך אחריו בעולם הזה, כן הוא מדבק בו בעולם האמת. אם בקודש, בקודש. אם בטומאה, בטומאה. כאילו העולם הבא הוא שיקוף ותוצאה של עבודתנו בעולם הזה. פ"ו, אם בקודש מושכים אותו לצד הקדושה ונדבק בו למעלה, ונעשה האדם ממונה משמש, לשמש לפני הקדוש ברוך הוא בין כל המלאכים. זאת אומרת, נשמת האדם נהפכת להיות סוג של מלאכי השרת, כלומר כמו ספירות העליונות שאור השם יתברך מאיר בהם בקביעות. כמו כן הוא מדבק למעלה ועומד בין אלו הקדושים, שכתוב ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. העומדים זה מלאכי השרת. הכוונה היא לספירות שמאירות אור אלוקות בצורה קבועה, לכן הם נקראים עומדים. עומדים זה מראה שזה קבוע, אין שם תנועה, כי הדבר הוא קבוע. כן מעין זה, פ"ז, אם בטומאה נדבק בעולם הזה, מושכים אותו אל צד הטומאה, ונעשה כאחד מהם להידבק בהם. זאת אומרת, במקום להיות מלאכי השרת, הוא נהיה מלאכי חבלה. כי כמו שהוא העניק את עצמו בעולם הזה, במצב שיש בו בחירה, והוא בחר להידבק במצב
של אגואיסטיות, שזה נקרא מלאכי חבלה, שהוא מחבל את עצמו ומחבל אחרים. אז גם בעולם הבא, במצב הבא, בתודעה היותר עליונה, הוא מתחבר עם הספירות הללו שנקראים מזיקי בני אדם. בשעה שנפטר מעולם הזה לוקחים אותו ומשקיעים אותו בגיהנום. הכוונה מבחינה תודעתית, זאת אומרת אם בזה הוא בחר, אז מחברים אותו לדבר הזה, ויש בזה ייסורים גדולים שנקראים גיהנום. באותו מקום שדנים לבני הטומאה, שתימו עצמם ורוחם, ואחר כך נדבקו בהם. והוא נעשה מזיק אחד מאלו מזיקי העולם. זאת אומרת, למרות שהוא נשמה בת בחירה, אבל לפי הבחירה שהוא בחר, ככה הוא מתחבר. אז כאילו מבחינה תודעתית, שמים אותו לאותו מקום שהוא רוצה. בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. זה מה שהוא רוצה. עוד פ"ח, אמרתי להם, לאותם חכמי קדם, בניי, הדברים שבספר, הם הביאו לו ספר מחוכמת קדם. אז הדברים שבספר קרובים לדברי תורה. זאת אומרת, הם נראים דברים אמיתיים. אבל בכל זאת יש לכם להתרחק מספרים אלו, כדי שלא יטו לבכם לאלו העבודות, ולכל אלו הצדדים שאמר כאן, אולי חס ושלום תסורו, מאחר עבודת הקדוש ברוך הוא. כאילו, עדיף לא להסתכל בספרים חיצוניים, אלא בספרי קדושה. ספרים שבאים מאנשים קדושים, ולא להסתכל ולהיות מחובר לכל מיני סוגי הזנה, גם אם סוגי הזנה נראים טובים וישרים, מוסריים ואמיתיים. אפילו אחים, מכיוון שהם באים ממקורות שהם לא מקורות של קדושה, אז כדאי להיבדל מהם. כי כל הספרים האלו מתאים בני אדם, משום שבני קדם חכמים היו, וירושת החוכמה הזו ירשו מאברהם שנתן לבני הפילגשים, שכתוב לבני הפילגשים אשר לאברהם, נתן אברהם מתנות הזו, הוא השפיע להם נצנוצים של חוכמה אלוקית. זה המתנות שהוא נתן לבני הפילגשים. אבל עצם המושג בני הפילגשים, זה כבר מושג שלילי. זאת אומרת, תולדות שיצאו מפילגשים. לא מהאישה שלי, אלא מאיזו אישה זרה, שהחזקתי אותה כמו גלגל חמישי. אז הוא נתן להם מתנות, אבל כל הנושא הזה של בני הפילגשים, הוא נושא שהוא לא הדרך של הקדושה. ולאחר כך נמשכו בחוכמה זו לכמה צדדים. זאת אומרת, זה יכול להיות לימין בלי שמאל, זה יכול להיות לשמאל בלי ימין, כל מיני כיוונים. אבל זרע יצחק, חלקו של יעקב אינו כן. זאת אומרת, זה לא חוכמה כמו שהוא נתן להם. נתן מתנות. אבל זרע יצחק חלקו של יעקב אינו כן. שכתוב ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק. לא מתנות. זהו חלק הקדוש של האמונה שנדבק בו אברהם. את זה הוא נתן ליצחק. וזה מה שעבר ליעקב. כלומר, כלים דהשפעה. רצונות של השפעה. ומגורל הזה ומצד הזה יצא יעקב. מה כתוב בו? והנה הוויה ניצב עליו. וכתוב ואתה יעקב עבדי.
משום זה צריך האדם להימשך אחר הקדוש ברוך הוא. כוונה היא קו אמצעי, לא ימין בלי שמאל ולא שמאל בלי ימין, אלא קו אמצעי, שמאחד ומסנכרן את ההופכים, ולהידבק בו תמיד שכתוב ובו תדבק. אז מה הדגש פה? קו אמצעי. צדיק א', בואו ראה. כתוב מי יעלה בהר הוויה ומי יקום במקום קודשו. ואחר כך חוזר ומפרש נקי כפיים. היינו שלא עשה בידיו פסל. זאת אומרת, מה זה פסל? בגשמיות פסל זה שמעצבים משהו באבן או בחומר אחר ומשתחווים לזה. אז נקי כפיים, הפירוש הוא שהוא לא עשה פסל. הוא לא עשה אלוהים. וידיו לא יתקפו במה שאינו צריך. זאת אומרת, כשאדם עושה לעצמו אלוהים, זה דבר פסול. מה המשמעות? שהוא עושה לעצמו אלוהים שמתאים לרצון לקבל שלו, לאגואיסטיות שלו. אז הוא מעצב לעצמו איזשהו כוח עליון שמתאים לאגואיסטיות שלו. על זה כתוב בעשרת הדיברות, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. זה נקרא נקי כפיים. ועוד יש לפרש הכתוב נקי כפיים, שלא נטמעו ידיו. כלומר, שהוא לא הוציא זרע לבטלה. ולא טימא עמהם את הגוף, כי אותם המטמאים את עצמם בידיהם להיטמא. וזהו נקי כפיים, שהוא לא ישתמש בידיים שלו בשביל להוציא זרע, אלא שהוא יתחתן, והוא ישתמש בזרע שלו כמו שצריך עם אישה, בכדי להוליד ולדות, ולא בידיים שלו הוציא זרע רק בשביל ליהנות ובשביל התאוות שלו. בר לבב, מה זה בר לבב? כמו זה שלא המשיך רצונו וליבו לסטרא אחרא, אלא להימשך אחר עבודת הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת עבודת ההשפעה והנתינה והאמונה. טוב, אנחנו מסיימים כאן. מי שרוצה להיפגש היום, בשעה 6:15 בקיבוץ בית השיטה, באולם שנקרא למרחב, ובשעה 8:30 בעפולה, רחוב יהושע חנקין 50. כולם מוזמנים להתראות.